טוב, ערב טוב לכולם. שמי דניאל נשיא. אני עוסק במשך שנים בתחומים שקשורים לחינוך, פסיכולוגיה של החינוך, בין שאר פעילותיי. אני משמש גם כרב המכללה החרדית כאן בירושלים. ובערכים אני אחראי על כל המערכת החינוכית בערכים. התוכנית שלנו כאן בעצם זה סדרה של מפגשים, כאשר הנושאים יהיו סביב תחומי החינוך. הגישה שלי באופן עניינית היא גישה מאוד פרקטית מעשית, ואני מאוד חשוב שהציבור, לי מאוד חשוב שהציבור יטמיע את הדברים ויוכל להשתמש בזה. אני רוצה רק לומר שאני מעביר גם קורס כרגע למלמדים בתלמוד תורה שלכם. קורס מסודר גם בנושאים שקשורים לפסיכולוגיה חינוכית והטמעה וההצלה, מידות, אינטליגנציה רגשית, הרבה מאוד דברים שהמחנכים עצמם, המלמדים עצמם, יוכלו להשתמש בזה ביתר קלות כדי להשפיע ולעצב את הילדים שלנו בעזרת השם בדרך העולה בית השם. המפגש הזה הוא ראשון בסדרה של ארבעה מפגשים, כאשר כאמור הוא ייסור סביב הציר של נושא החינוך. אנחנו נלמד על נושא אינטליגנציה רגשית בחינוך, נקבל גם כלים ומיומנויות השפעה בחינוך, מנופים לעיצוב נפש הילד ואומנות הגישה החיובית בחינוך. באופן מעשי הנושא הזה גם מוקלט, הסדרה הזו מוקלטת, אבל אני מאוד חשוב שאנשים יגיעו למפגשים הללו, כי מניסיון ממקומות אחרים בדרך כלל למפגש הראשון פחות מגיעים, למפגש השני יותר מגיעים, ואלה שהפסידו את הקודמים לא יוכלו בנקה להשלים את זה על פי התכנים רק דרך הקלטות עצמם. דבר ראשון צריך לדעת שכשאנחנו מדברים בחינוך, אולי אני אגדיב ואני אומר, סוג של התנצלות מסוימת, אתם תשמעו ממני גם דברי תורה וגם דברים שהם חוץ תורנים. גם בגלל התפקיד שלי, הדוקטורט שעשיתי זה בתחום החינוך, אבל אני משמש כרב ואני עוסק ברבנות, אני בא מעולם האקדמיה ואני משלם משני הדברים גם. ואני חושב שחוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין, כמו שלימדונו רבותינו, אנחנו צריכים להיות לקחת ולברור נכון את הדברים, ועל כן אני מבקש גם לתת לציבור הנכבד כאן כל מיני ניסיונות מעניינים שנעשו בשדה החינוך בעולם, ומה למדו? מה למדו? כי נפש הילד היא נפש הילד. נכון שאנחנו מדברים על נפש יהודית שהיא נאצלת ומעל מקום גבוה מתחת כיסא הכבוד, אבל ברמה ההתנהגותית, יצר לב האדם רע מנעוריו, ההתנהגות הילדותית היא התנהגות. ועשו מחקרים מעניינים, ואנחנו נלמד גם ונציץ במחקרים עצמם. חלק מהתוכנית שלנו ילווה בסרטונים שיציגו כל מיני ניסיונות שנעשו, והרבה מאוד גם חשיבה יהודית שורשית, כמו שלימדונו רבותינו. אז נצא בבקשה למסע. זה די מעניין לראות שאחד האנלוגיות, אחד ההתאמות היפות שעשו החוקרים, זה היה פרופסור דרייקוס, שהוא בא ואמר שבעצם הילד, אנחנו מסתכלים עליו מרום כמה עמות מעל ראשו. לו היינו מסתכלים ממבטו של הילד, העולם היה נראה קצת אחרת.
נתארנה לעצמנו, אומר דרייקוס, שהילד עצמו, אנחנו היינו בתוך ילד, בתור ילדים, איך היינו מתבוננים אל העולם שמעבר? הראש כמעט מגיע קצת מעל השולחן, תלוי בגילאים של הילדים שלנו כמובן, והעולם נראה ענקי, גדול. ניסיון שנעשה בארצות הברית, לקחו מחנכים, ובנו להם תפאורה מיניאטורית כזאת, התפאורה, כאילו הם ילדים, הגדילו באופן פרופורציונלי את הכיסאות, את השולחנות, הגדילו את הכל, ושמו להם בובות של אנשים בתור המחנכים שלהם, שהם נראו הרבה יותר גדולים מהם, ככה, והם היו צריכים לתמרן בין כל הרעיתים והאנשים, ובדקו את המשקעים הנפשיים שיצרו אצלם הדברים הללו. והסתבר שהרבה מאוד מהאנשים האלו הרגישו חוויות מאוד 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 מעניינות. הם הרגישו שהתחושה שלהם היא תחושה של חוסר ביטחון, תחושה של אובדן שליטה, תחושה של אני כזה גמד והעולם כזה גדול, אני לא מבין את העולם. תחושה די מעניינת, ושימו לב, מדובר באנשים מבוגרים. קל וחומר, בבנו שקל וחומר, לו, כשמדובר בילדים, כאשר בשלותם המנטלית עדיין איננה סבירה, מה הם היו צריכים לחשוב? בעולם כזה שהילדים הם כאלה גמדים קטנים, ואנחנו הגדולים, גם עם הכוח והמסה, צריך לקחת את זה בחשבון, אומר דרייקוס. יש לזה משמעות. אחת הטעויות הרווחות והמצויות ביותר בתחום החינוך, זה שאנחנו חושבים לפעמים ורואים את הילד במבט של אדם מבוגר. ואז אנחנו אומרים לעצמנו, רגע, רגע, מה זאת אומרת? איך אתה מתנהג? אני למשל לא הייתי מתנהגת כמוך, אני לא הייתי מתנהג כמוך. אנחנו עושים פה טעות משום שאנחנו לא נכנסים לעולמו של הילד. מבחינה פסיכולוגית ישנם הבדלים ושינויות רבות מאוד בין עולם החשיבה, עולם ההתנהגות של הילד, לבין העולם של המבוגר. בעוד שאצל הילד התגובה היא אימפולסיבית, אצל המבוגר היא יותר רפלקטיבית, היא יותר מחושבת. הילד הוא יותר מהיר, תזזיתי. הוא פחות הולך על תהליכים שבנויים ברצף לטווח ארוך. הילד לא יוצר אנליזה, לא יוצר איזושהי תמונה שהוא יכול לחתך אותה ולתכנן קדימה יותר מדי. הוא חי כאן ועכשיו, תן לי, אני במרכז, אני צנטרליסט, אני צריך לדאוג לעצמי, איפה אני בתמונה הסביבתית. מה שאצלנו כמבוגרים, אין את הדברים האלה באופן היומיומי. נכון שהוא קיים, חוקרי נפש יגידו שזה קיים בתת מודע, יבואו חוקרים ויגידו שגם אנחנו פחות או יותר ילדים גדולים, גם אנחנו יש תסמונות ילדותיות. אגב, צריך לדעת שכמעט כל שיטות הפסיכולוגיה, הפסיכולוגיה הדינמית, מתבססות על הקביעה שהנפש של האדם המבוגר היא תוצר ישיר של התנהגותו בשחר ילדותו. צריך לדעת. והעולם נראה קצת אחרת אצל ילדים. הילד מתייחס יותר לכמויות, פחות לאיכויות. הילד יותר חש התבדרות במחשבה, האדם המבוגר יותר יכול לעשות ריכוז יותר במחשבה. כל זה כדי שנוכל לדעת את השונות בינינו לבין הילד, מבחינה מנטלית, מעבר לציר הזמן, אנחנו גם שונים בכלל במנגנון של תהליכי החשיבה וקבלת ההחלטות. ברגע שאנחנו נגיע להכרה בשונות הזאת, יקל עלינו גם להעביר מסרים ולהסתכל עליו בצורה אחרת לגמרי. רוב הטעויות שיש אצל הורים זה מה שנקרא עודף חינוך. הם משדרים לילד, אתה חייב להיות כמוני, כאן ועכשיו, כאילו. הציפייה היא ציפייה מיידית. והחלוקה הזאת שאני כרגע עושה, היא חלוקה שעשויה לעזור לנו בסיבולת עצמית, בבנייה עצמית וביכולת שלנו להעניק יותר בחוכמה.
יש שונות למשל אצל הילדים, זה יותר אתרונומי, זה יותר, המערכת באה מבחוץ. הזהות שלי, לא זהות שלי, היא זהות שבאה מבחוץ. בעוד אצל המבוגר היא יותר אוטונומית, לא אתרונומית, היא יותר אוטונומית. איפה אני? נכון שגם אצל מבוגר יש פה ושם בזילה לאיך אני נראה כלפי חוץ. אבל אצל הילד חשוב לו מה יאמרו. מחמאה שמקבל ילד יש לה משקל לאין ארוך הרבה יותר גדול, הרבה יותר חורט בנפשו מאשר אדם צעיר. מאשר אדם מבוגר, סליחה. משום שכשילד מקבל מחמאה, הוא יוצר ממש שבלונה באישיות שלו. הוא מקבל מוטיבציה הרבה יותר גבוהה. נעשו ניסיונות רבים להוכיח את זה, וזה מאוד מוכח. אצל הילד כוח הדמיון הוא הרבה יותר גדול מאשר אצל המבוגר, וצריך לקחת את זה בחשבון. הוא למשל יכול לדמיין כישלון כדבר מציאותי. ילד יותר מדמיין בחדר כל מיני דמיונות סרק, לכל מיני דמויות שמהלכות או באות או מרעישות בחדר. הכוח הדמיוני של הילד מפותח, עדיין לא מעוצב, עוד לא קיבל את הצורה היותר פרופורציונלית. כל זה אני אומר שוב, כדי שנבין שלא מדובר פה ביצורים לגמרי כמו בני אדם המבוגרים. צריך לדעת במי אנחנו מתעסקים. הפסיכולוגיה של הילדים היא פסיכולוגיה שונה באופן מהותי מהפסיכולוגיה של אנשים מבוגרים. הרגישות של הילד היא יותר גבוהה מאשר, ילד, מאשר אדם מבוגר, שהוא כבר יותר מחוספס, האור הפך להיות אור יותר עבה. הילד צורך יותר תגמול מיידי. אם אני אומר לו שהוא יקבל תגמול לאחר זמן, יקשה עליו לקבל החלטה חיובית. אם אני אומר לילד, לך תקנה משהו במכולת, תקבל בסוף השבוע ממתק, נו, זה פחות משכנע מאשר אני אומר לו, תקנה כבר שם ממתק גם לך. אדם מבוגר, יותר קל לו לעשות פעולות, כשהשכר והתגמול נעשה הרבה יותר מאוחר. ילד, קל לו יותר להגיע, קשה לו יותר להגיע להכנעה, סליחה, קל לו יותר להגיע להכנעה, מאשר אדם מבוגר. אדם מבוגר, הבסיס שלו של הכבוד הרבה יותר חזק, הוא לא מוכן כל כך לוותר, אבל ילד מגיע יותר לוויתורים. נכון שיש לנו גם ילדים עקשנים, שהם נראים הרבה יותר עקשנים כמו פרד, יותר מאשר אנשים מבוגרים, אבל בקבלת הסמכות וקבלת האוטוריטה של דמות הרב או דמות האבא, לילד יש יותר יכולת לקבל. הילד בעצם צועק, אני רוצה לקבל מרות, אני רוצה גבולות, אנחנו עוד נלמד את זה בהמשך. החוקרים, ישנם הרבה מאוד חוקרים שהתעסקו בתחום החינוך, שאנחנו נקרא אותם, נלמד אותם קצת בעתיד, פיאז'ה, דרייקוס, ברונר, רוג'רס, פליישר וסטיבנסון ואחרים, אני לא כרגע אמנה אותם, אבל כולם כאחד בעצם מגיעים להכרה שנפש הילד זו מערכת מורכבת לאין ארוך, שכל שיטות העבודה מולם כשלו. היום החברה המודרנית נמצאת בקריסה טוטלית של הטיפול בילדים. צריך לדעת. היום בכלל לא מדברים על חינוך. אין חינוך. מה יש? הקניית ידע. זו מערכת הציפיות של העולם האקדמי, העולם החינוכי, בכלל מהילדים. אנחנו עושים בעצם מהפכה. אנחנו טוענים בית הספר, זה לא מקום לקניית ידע, בעיקרו מקום לקניית ערכים, לביסוס האישיות של הילד, לבניית עולמו הרוחני, לעיצוב התדמיתי שלו בעיני עצמו. אנחנו מצפים ממערכת החינוך הרבה יותר ממה שהעולם החוץ דתי מצפה. שזה מחיר. שזה מחיר גבוה מאוד. הילד הופך להיות ייצור שהוא כל הזמן נמצא תחת מכבש רעיוני. הוא מופגז בהפגזה ארטילרית של מוטיבציה ורצון להתקדם ערכית, ועם הרבה מאוד הערות, הרבה מאוד ביקורות, אין מבית ואין מבית הספר. הילד שלנו הוא בתהליך כמעט בלתי מצוי היום בחברה המערבית. היום בחברה המערבית, תן לילד לזרום. אל תיאבק נגדו.
הוא רוצה, תאתר אליו, תיגש אל, תן לו כמה שיותר לזרום. העולם המערבי הגיע להכרה שלא די בזה שאי אפשר לחנך, יש איזה סופר אחד שקוראים לו סמך יזרר, אז הוא אומר שבעצם יש ארבע אופציות, אי אפשר לחנך וצריך, לא צריך לחנך וגם אי אפשר, צריך לחנך אבל אי אפשר, אפשר לחנך ולא צריך. מכל הארבע האלה הוא מגיע למסקנה, לא צריך לחנך וגם אי אפשר. מדהים, אין, השוקת שבורה. עולם שונה לחלוטין. עכשיו, בתוך המתח המדהים הזה, ניצב הילד במחבש התנהגותי מדהים. אנחנו מצפים מילד, מה שהיהדות מצפה ממנו, קבלת החלטות עם מחויבות בגיל 13, אנחנו כבר מגיל חינוך, 5-6, אנחנו מצווים להתחיל להרגיל אותו, הוא בסטאז, להרגיל אותו. נכון שיש הורים שאת התרגולת הזאת, הם עושים כאילו הוא ילד בן 18, וזו טעות חמורה, זה מה שקראתי את זה עודף חינוך. אבל, תכף ניגע בזה, איך זה גובה מחיר נוראי. אבל באופן מעשי, אנחנו מצפים מהילד, כבר אתה קטן, תתמודד, תיאבק, מידות, התנהגות, מוסר, ערכים, צרכים, דחפים, נאבקים, בום, תח, כל הזמן הוא נמצא במלחמה. הילד נמצא כל הזמן במאבק, במלחמה. ואם אותו משחק, מה אתה משחק? שם תלמד. אנחנו נמצאים כאילו באובססיה. אנחנו רוצים לראות אותו כבר כמו הגאון מווילנה עוד בשחר ילדותו. רבותיי, אני חייב לומר לכם, מי שקורא למשל על רבי יהודה החסיד, רבי יהודה החסיד, תראו את הרב מרגליות בהקדמה לספר רבי יהודה החסיד, הוא מספר את סיפורו של רבי יהודה החסיד. אדם שדיבר עם אליהו הנביא, אדם שהיה ענק שבענקים, אמרו עליו שאם הוא היה בתקופת התנאים אז הוא היה תנא, בתקופת האמוראים הוא היה אמורא, ואם הוא היה בתקופת הנביאים אז הוא היה נביא. אותו רבי יהודה החסיד, יודעים איך הוא התנהג בילדותו? בילדותו הוא היה פוחז, משתולל, רב עם המלמדים, זורק טיסנים באוויר, מתנהג, תראו את ההקדמה שם, הוא כותב שם, הרב מרגליות, התנהג בצורה שפלה. עד איזה גיל תשאלו? עד גיל 18. היה פרחח לפי הכתובים, רחמנא ליצלן, זה דבר נוראי, תחשבו על זה. ואביו של רבי יהודה חסיד היה אדם קדוש עליון. קדוש עליון, מי שיודע מה שהוא עשה עם ההשבעות והכל, סיפורים ידועים. לקח אותו אבא וכל פעם אמר לו, בני, אתה רוצה ללמוד תורה? אמר לו, אני רוצה, אני לא יכול. והושיב אותו עד שבסופו של דבר, או שבסופו של דבר, הוא מצא איזושהי מסילה, כמה כתוב שם שהוא גם אמר כמה מילים של קבלה, לא חשוב מה, אבל הצליח לשנות משהו אצל הילד, ויצא הגאון האדיר המעולל, רבנו יהודה החסיד. ענק שבענקים. כל הסיפורים שאנחנו קוראים בספרים על גדולי ישראל שיהיו בקטנותם מלאכים וקדושי עליון, זו אחת הטרגדיות הספרותיות לטעמי הגדולות ביותר. זו טעות נוראה חינוכית, מה שמפקפק, אני בכלל עם כולם באמת אותנטיים ונכונים, אבל כך או כך הם גורמים לנו נזק נוראי. אנחנו קוראים ספר על ילד עוד בכיתה ו' שגמר את השס, ואנחנו אומרים, כיתה ו' זה הדודי שלי, מה הוא יכול לגמור את השס? איפה הוא כל שיודע לקרוא משניות? ואז אני נמצא בתסכול, ואז אני, התסכול הזה יוכל אותי עוד יותר, ואולי הילד שלי לא. וזה שורש הבעיה. מי שיודע וקורא, ולומד טוב טוב את המציאות, המציאות לא לגמרי ורודה בשחר ילדותם של גדולי ישראל. כולם נאבקו. מה זה, ילד נולד כבר, הקדושים האלה נולדו כבר מלאכי עליון? הם נאבקו רק את המאבקים שלהם. את החולשות שלהם לא מתארים. אבל כולם היו ילדים, כולם שיחקו במרפסת, כולם שיחקו בחצר. מעט מאוד אנשים היו לגמרי נשמתם חצובה ממקום גבוה עד מאוד. מעט מאוד כאלה ישנם. אני לא רוצה כרגע לפרט, אבל אני רוצה להיכנס לגוף הנושא עצמו. ובכן, אני רוצה ברשותכם להתחיל בשלב הראשוני ביותר שקרוי אינטליגנציה רגשית. מה זה אינטליגנציה רגשית? אינטליגנציה רגשית, צריך להקדים ולומר, שהיו חוקרים, בשנות ה-60, היה מה שקרוי המהפכה הקוגניטיבית. מה זה המהפכה הזאת? המהפכה הזאת קבעה שחזותו העיקרית של האדם היא חזות שכלית.
הלו, הלו, מה ה-IQ שלך? לפי ה-IQ שלך אני יודע להגיד גם אתה תצליח או לא תצליח בחיים. אם ה-IQ שלך גבוה, תצליח. ה-IQ נמוך, לא תצליח. מה זה ה-IQ? מנת המשכל. אתם שמעתם בוודאי על המבחני ה-IQ, מנת המשכל, זה דברים שנפוצים. זאת הייתה מהפכה. אנשים עברו בתור, מבחנים, אולמות מלאים באנשים, כל הזמן מבחני מנת המשכל. עד שחוקרים גילו, שבעצם זה לא בדיוק כל כך פשוט. אנחנו רואים אנשים שהאינטליגנציה, ה-IQ שלהם, ה-IQ שלהם די נמוך, ובכל זאת הם מגיעים להצלחה רבה בחיים. מאידך אנחנו רואים אנשים עם IQ מאוד מאוד גבוה, והם לוזרים נצחיים, מפסידים כל הזמן, הם לא מצליחים. שאלו החוקרים, מהי הנוסחה, מה מאפיין את האדם כדי להצליח בחיים? הגיעו למסקנה שזה לא רק ה-IQ. נכון, זה עוזר קצת. חוקרים קבעו, בא אורד גרדנר וקבע את שבעת המאפיינים, שבעת האינטליגנציות, כאשר אחת מהאינטליגנציות, שהוא כותב, שבעת האינטליגנציות, יכולת ורבלית, לשונית, יכולת פיזיולוגית, להניע את האיברים ולהפעיל אותם בקורדינציה נכונה, יכולת מנטלית וכו', הוא מביא שם את כל שבעת האינטליגנציות, אחת מהאינטליגנציות היא אינטליגנציה רגשית. דוקטור דניאל גולמן התבסס סדרה ארוכה מאוד של מחקרים באוניברסיטת ייל וניו המפשר, והוא הגיע למסקנה שאינטליגנציה חשובה ביותר היא אינטליגנציה רגשית. בני אדם מצליחים בעיקר אם יש להם אינטליגנציה רגשית. והתחוללה מהפכה עצומה בעולם החשיבה העולמי. פתאום החליטו שבני אדם לא מחולקים לבעלי שכל וחסרי שכל, אלא לבעלי אינטליגנציה רגשית וחסרי אינטליגנציה רגשית. מה זה אינטליגנציה רגשית אמרו? זה היכולת של האדם לבסט את הרגשות שלו, היכולת שלו לשלוט ברגשות שלו, היכולת של האדם להתמודד מול מחסומים רגשיים, כל מה שסביב הרגש, האומנות של האדם בפיתוח עולם הרגשות שלו, הוא הדבר החשוב ביותר. זה הדבר החשוב ביותר. ובאמת אנחנו נתבונן ונראה, כאלה שנמצאים במקומות עבודה, מי אלה שלא מסתדרים במקומות עבודה, אינטליגנטים, הפחות אינטליגנטים, לא. מי אלה שלא מסתדרים, אלה שאין להם אינטליגנציה תקשורתית טובה, אינטליגנציה בין אישית. יש להם מערכות של קנאה, של שליטה עצמית, של דחפים בלתי מרוסנים, של היעדר יכולת הבחנה, הם נמצאים במצב רגשית, הם נמצאים במצב מתוסבך רגשית. הם לא זקוקים, זה לא משהו נוירוטי, הם לא זקוקים עדיין לתרופות, אבל הם נמצאים במצב שעולם הרגשות שלהם מתעתע בהם ושולט בהם עד מאוד. ושתדעו, כולנו צריכים לדעת, שהחוויה הרגשית הזאת היא מדהימה. אנחנו ניכנס אליה תכף בהמשך. מטרתי בשיחה הזו לציבור הנכבד, זה שנטמיע את העוצמה של ההשפעה הרגשית של האדם. זוהי עוצמה שלא תתואר. בני אדם מתחלקים לשניים. כאלה שהבינו את הכוח הרגשי שתמון בזולת, וכאלה שלא הצליחו להבין. תקוותי שהציבור נכבד כאן, יצא מהרצאה הזו, ולפחות תראה בצורה מאוד ברורה, עד כמה המין האנושי הוא רווי אמוציות, עד כמה הילדים רוויי רגשות על אחת כמה וכמה, ועד כמה אנחנו נוכל להשתמש בעקרונות הללו כמנופים מדהימים לשינוי ועיצוב האישיות של הנער. אז ראשית דבר, תרשו לי לפתוח, כמו כל דבר, זה לא רק עניין של ידע, זה סייעתא דשמיא. דבר ראשון, צריך לדעת סייעתא דשמיא. ואנחנו רואים קודם כל חשיבות החינוך שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, על אברהם אבינו, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, לעשות צדקה ומשפט וכו'. זאת אומרת, מה הקדוש ברוך הוא משפח אצל אברהם אבינו? לא את החסד שלו, לא את העוצמה שהוא הצליח להיות המחזיר בתשובה הגדול ביותר בתולדות המין האנושי, מה מעלתו של אברהם אבינו? כי דעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת בנותיו אחריו.
ואת ביתו אחריו. זה היה אברהם אבינו. זה מה שראה הקדוש ברוך הוא באברהם אבינו. זוהי הדמות המופת הגדולה ביותר, גדול האומה היהודית, הוא שיצר את המהפכה הגדולה, מה שנקרא מהפכה המונותאיסטית, הוא זה שהנחיל לנו את כל מה שיש לנו, זה מאבותינו הקדושים. מה? מעלתו אומר הקדוש ברוך הוא, כי דעתי, למען אשר יצווה את בניו ואת בנותיו ואת ביתו אחריו. עשיית הדשמיה, צריך לדעת, זה המפתח. בלי סייעתא דשמיא אי אפשר לעשות כל דבר. תלמידי הבעל שם טוב התווכחו ביניהם מהו השער החשוב ביותר ברבנו יונה שער התשובה. מהו השער החשוב ביותר? התווכחו תלמידי הבעל שם טוב, זה אמר השער הזה, זה אמר השער הזה, והתווכחו ביניהם מהו השער היותר חשוב. נכנסה הילדה הקטנה של הבעל שם טוב, ככה מגובה נמוך, אמר להם, מה אתם מדברים? השער החשוב ביותר זה סייעתא דשמיא. הם גיחכו, אין שער כזה ברבנו יונה. מה זה שער סייעתא דשמיא? אז כשדיברו עם הבעל שם טוב, ואמרו לו, כך וכך דיברה הבת, אמר להם הבעל שם טוב, דעונה לכם דעור, שביתי צודקת עד מאוד. השער החשוב ביותר זה שער סייעתא דשמיא. ואומר רבי ישראל סלנטר, עם סייעתא דשמיא אפשר לחצות נערות, ובלי סייעתא דשמיא אי אפשר לחצות את מפתן הדלת. בסופו של דבר, סייעתא דשמיא זה הדבר החשוב ביותר, ולכן התפילות והבקשה והתחנונים הם שורש המפתח. ואומר החזון איש, התפילה מועילה יותר משתדלות. התפילה היא כעתר, היא מהפכת, היא יוצרת עולמות שלמים. אז זה צריך לדעת, זה אני אומר את זה כקומה ראשונה, משום שכשאני בהמשך יתור קצת בשדות זרים ויביא מובאות מכאן ומשם, צריך לדעת שהשורש של כל הדברים זה סייעתא דשמיא ותפילה. אנחנו בתוך ההשתדלות שלנו, בתוך הרצון שלנו קצת להעצים את יכולת ההשפעה שלנו לעצב את בנינו, אז אנחנו צריכים לדעת שזה העיקר, סייעתא דשמיא והתפילה. אז אנחנו גם לומדים את הכללים. אבא ונתקדם. הרב הולבה כותב, אנחנו אומרים ב-18, תפילת 18, את השתי ברכות, בונה ירושלים ומצמיח קרן ישועה. שתי ברכות. אומר הרב הולבה, יש פה שני מסלולים, שהם אינם, דומים כלל וכלל. יש בנייה בחינוך, ויש צמיחה בחינוך. מה ההבדל בין בנייה לבין צמיחה? בנייה, צמיחה, זה דבר טבעי. זרע זורים אותו באדמה, הוא צומח. באופן טבעי הוא צומח. ילד, מאז שהוא קטן, אוכל, צומח, הוא גדל. זה צמיחה. אבל הדבר שמחייב אותנו יותר מכל, זה לא לדאוג לצמיחה רק, אלא לדאוג למה? לבנייה. כן? אז כשאנחנו אומרים בונה, אנחנו צריכים לדעת שזה העיקר. הצמיחה היא הקדוש ברוך הוא מצמיח, אבל איך לבנות את הילד, זה תלוי בנו. כי דעתי, שרצווה את בניו ובנותיו, זה תלוי במי? בנו. וזה מתנה עצומה, אבל יחד עם זאת, זאת אחריות עצומה. זאת אומרת, אם אנחנו כושלים, אנחנו חוטאים בילד, זה נורא והיום, אנחנו יכולים לחטוא בו ובזרעו ובזרע זרעו, רחמנא ליצלן עד עולם. ואם אנחנו מצליחים, אנחנו מצליחים בו ובזרעו ובזרע זרעו עד עולם. זאת אומרת, יש לנו פה אחריות מדהימה. והבית ספר של החיים לעולם לא נתן לנו הזדמנות ללמוד את הדברים האלה בצורה נכונה. אנחנו מתעסקים יותר בלמידה, מה שנקרא אינסטרומנטלית, אמצעית, יותר כספית, כלכלית, חברתית, וגשמית, ופחות בלמידה רוחנית. זה הטבע של האדם, זה הטבע הרופס אצל האדם. אז זכינו ברוך השם שאנחנו שולחים את ילדינו למקומות של תורה, ששם המחנכים הם השליחים שלנו, והם בעצם צריכים להיות השליחים הנאמנים שלנו לעשות את עבודתם נאמנה כמו שצריך. וגם שם יש הרבה הרבה מה לתקן, שיהיה ברור, זה לא דברים פשוטים לעמוד מול כיתה לא פשוטה, מאוד מאוד בעייתית,
שהרבי עומד ליד מולם, והוא צריך לבסט ולדאוג ולתת לכל אחד את מה שמגיע לו, וללכת לפי כל ראש של כל אחד, זאת אומנות. זה לא פשוט כל כך. אנחנו נוטים מיד לחתוך, הרב הזה לא טוב, כן טוב, זה לא פשוט. וזה אחריות נוראית גם שלו. נמשיך הלאה. אני רוצה להתחיל במה שנקרא ניסוי שנעשה, קוראים לו אפקט הפיגמליון. מה זה פיגמליון? מבחינה מדעית עשו קבוצות בדיקה וגילו מה הכוח של המחשבה של האבא או של המורה על התלמידים שלו. הרעיון הזה הוא נקרא נבואה שמגשימה את עצמה. מה זה אומר? למשל, אם אני בא למורה בכיתה ואני אומר לו, תדע לך, עכשיו אתה מתחיל שנה חדשה עם הכיתה הזו, אני לימדתי אותם שנה שעברה, רובן ושימון בכיתה הזו הם ילדים מיוחדים מאוד, הם מצליחנים, הם יצליחו מאוד בלימודים, רובן ושימון הם תלמידים מצטיינים. כאשר בפועל הם תלמידים רגילים לכל דבר. בינוניים. ובכן, בניסיונות האלה שנעשו, ועשו את זה על עשרות רבות של מורים, גילו תופעה מדהימה. הילדים, רובן ושימון, תמיד שאמרו עליהם שהם קר, שהם מצליחים, למרות שהם היו בינוניים, הם הצליחו יותר. ישבו החוקרים, אמרו, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? הרי ילד הוא בינוני, הוא בינוני, מה זה קשור? מה קשור, מה הרב שלו או מה המורה שלו חושב עליו? האפקט הזה נקרא אפקט הפיגמליון. מה קרה בתהליך החשיבה אצל המורה? והוא רלוונטי גם אצל ההורה, צריך לדעת, הוא רלוונטי בכלל. הוא אומר לעצמו, הילדים האלה הם טובים, אז אם הם עושים טעות זה מקרה חריג. אז הוא משכנע את עצמו שהטעות או השגיאה זה לא בגלל שהם לא יודעים. בגלל שזה מקרה חריג, כי הלו הם טובים. עכשיו, בצד השני של הסקאלה יש מה שנקרא אפקט הגולם. מה זה אפקט הגולם? אומרים למורה, תשמע, רובן ושימון הם ממש תלמידים חלשים מאוד. כאשר הם בפועל בינוניים. המורה מתחיל את השנה עם הכיתה, הוא יודע שרובן ושימון הם חלשים, כך הוא יודע. ובכן, ראו נזה פלא, והם תלמידים בינוניים, כמו הקודמים. ראו נזה פלא, הציונים של אותם תלמידים הם יותר נמוכים מהבינוני, והם נכשלים יותר במהלך הלימודים. עודים החוקרים ואומרים, מה קורה פה? הלו, היכולות של התלמיד הם אותם יכולות. מה קרה? מה זה חשוב? מה קורה בספירה הימנית אצל המורה? מה הוא חושב על הילד? מה זה רלוונטי? מסתבר, אומרים החוקרים, שכשאתה חושב שלילי, אתה מקרין את זה לילד גם בלי שאתה מרגיש. והילד עצמו מאבד את הביטחון שלו. והילד עצמו יורד ויורד ולא מצליח, כי אתה בראש שלך מונח שהוא לא מצליח, אז הוא לא יצליח. מבחינה מעשית ריאלית, מה שנקרא אמפירית בדיקתית, אז הייתי אומר, זה בגלל שכשנניח הם עושים טעויות במבחנים, אז אומר, הנה נו, זה מה שאמרו לי, שהם מעלים בטעויות, טוב, נו, נפסול להם את השאלה, נפסול את השאלה, וככה הוא זה נבואה שמגשימה את עצמה. והילד עצמו מאבד את הביטחון, והילד עצמו נופל. זאת אומרת, שבמידה רבה יכולת ההצלחה בחינוך תלויה בנקודת המבט של מי? שלנו כהורים או שלנו כמחנכים. אם אני מסתכל על הילד כעולם, כמו שאומר האדמור מפיאצצנה, נפש גבוהה, איך הוא קורא לזה? כל נפש ישראל אוצר של קדושי, של קדושי. כל נפש, ילד ישראל, אוצר של קדושי, אומר האדמור מפיאצצנה, שכותב בחובת התלמידים.
אם אנחנו מסתכלים על הילד כנשמה גבוהה, כדבר גדול, הוא יהיה גדול. מסתכלים עליו כנמוך, הוא יהיה נמוך. אנחנו משפיעים לפי צורת ההסתכלות שלנו. זוהי נבואה שמגשימה את עצמה. זאת אומרת, אני למשל, באופן מעשי, אם אני רוצה ללמוד מסקנה מעשית, אני אומר לעצמי, גם אם אני רואה דברים לא טובים אצל הילד, לעולם אני לא חושב, לא אומר, ודאי לא אומר. אני מדבר לחשוב, אני מדבר. שימו לב על מה אני מדבר, לא להגיד, לא לחשוב. אני אומר לעצמי, אני משכנע את עצמי שזה מקרה חריג. הוא כן יכול. תגידו שזה לא ריאלי, שזה מניפולטיבי, שזה אני עובד על עצמי, שאני לא קורא את המציאות. תגידו מה שתגידו, עובדה היא שמבחינה מעשית, היכולת שלי לראות את החיובי, לראות את ההצלחה, משפיעה באופן דרמטי על יכולת ההצלחה. זו נקודה אחת, אנחנו נחזור עליה בהקשרים אחרים. אני לא רוצה להעלות אתכם פה במחקרים, אבל עיקרו של דבר, אמונת המחנך ביכולתו של תלמידיו מעלה את רמת הישגיהם. ברגע שהתלמיד רואה שיש בו אמון, שרואים אותו כמצליחן, הוא יצליח יותר. וכנ"ל בחינוך. נמשיך הלאה. לכן החוקרים אומרים, פרופסור רוזנטל ויעקובסון שחקרו את התופעה הזאת של הפיגמליון, הם אומרים, במקום להוציא כסף לקידום טיעוני טיפוח, יש להשקיע בדעות הקדומות של המורים. יש למורה דעה קדומה, זה משפיע על הילד. יש לאבא, שתבינו באותה השלכה, גם לאבא, לאמא, יש דעה קדומה על הילד, זה משפיע. אז כשאבא ואמא מדברים על הילד, צריך לחפש במאמץ מחשבות חיוביות. אני לא אומר, יש מצבים של קושי, צריך להתמודד איתם. אבל לא לראות את זה כחזות הכל אצל הילד. לא זה המשקף של הילד. יש בו כוחות עצומים, הם לא באו מספיק לידי ביטוי. לא להשתמש ברטוריקה, במילים, במחשבה שלילית על הילד. זה משפיע עלינו? אתה לא שם לב. כשאתה חושב שלילי על הילד, אתה לא תשים לב. אבל אתה תוציא את זה בכל מיני צורות. עם שפת הגוף, כל מיני תנועות בשפת הגוף, על ידי אמירות שאינם במקום, ואתה לא תשים לב. למה? בגלל שאצלך צרוב בתודעה, צרובה בתודעה, ההתייחסות, הילד הזה, הוא לא יוצלח, הוא לא מצליח, הוא עקשן, הוא כך, הוא כך, הוא כך, והוא יהיה בדיוק כשאתה מסתכל עליו. עכשיו אני רוצה ברשותכם, להסביר נקודה שהיא לטעמי מאוד מעניינת באישיות שקשורה לאינטליגנציה רגשית. אבא ונתבונן. מהו הגורם, איך אנשים מקבלים החלטות? מהו הגורם הדומיננטי, החזק באישיות של האדם? האם הרגש או השכל? ובכן, החוקרים בהתחלה, כמו שאמרתי, המהפכה הקוגניטיבית, סברו שהשכל הוא יותר דומיננטי. אבל המציאות היא קצת אחרת. אני רוצה לתת לכם פה דוגמה, קצת משעשעת, אבל להבין עד כמה הרגש משפיע גם על אנשים שקצת נראים חכמים, עד כמה הם לא חכמים. זו מצלמה נסתרת, שצילמה איש מחשבים, איש שעובד עם המחשב שלו בחברת הייטק. תראו את ההתנהגות שלו, כנראה משהו... ובכן, מה אנחנו היינו אומרים על ההתפרצות הוולקנית הזו? מה היינו אומרים עליו? הוא איבד שליטה. אתם חושבים שכל מי שמאבד שליטה בועד ככה במחשבים? יש לו כל מיני צורות שהוא מאבד שליטה. הוא יכול לבוא מאוחר ולחוס על אשתו, הוא יכול לבוא ולצוק על המעביד שלו, הוא יכול לצוק על עצמו, הוא יכול לבוז על אחרים, הוא יכול לרחל, כל זה יוצא ממה? ממצבי תסכול של יעדר שליטה. כי בעצם האדם הוא הרגש של רגשות. וזה מה שאני רוצה שנבין.
בני אדם הם לא מהלכים על שתיים, הם מהלכים על רגשות. פשוט פיל עם רגש. וזו לא אמירה רגשית, זאת אמירה שכלית מה שאמרתי. בואו ונתבונן. אני אתן לכם דוגמה. ב-2002 היו חתני פרס נובל בכלכלה, פרופסור קהנמן וטברסקי. פרופסור קהנמן ופרופסור טברסקי הם יהודים שזכו בפרס נובל בכלכלה. על מה הם זכו בפרס נובל? על פסיכולוגיה. במה? הם עשו עבודה, הם פסיכולוגים, הם עשו עבודה בתחום שנקרא מערכת קבלת החלטות בתנאי ודאות. הם שאלו את עצמם שאלה פשוטה, האם האדם מקיע להכרעות לפי רגש או לפי שכל? מה משקל הרגש והשכל בהחלטות? אני אביא לכם כמה דוגמאות מהמחקר שלהם וננסה יחד להחליט. ובכן, אתה רכשת שני כרטיסים לשני אירועים. התברר לך שמתקיימים באותו זמן, האירוע של ה-50 שח, השני כרטיסים, כרטיס של 50 שח וכרטיס של 500 שח. וזה חל באותו ערב ובאותה שעה. אתה לא יכול להיות בשני האירועים, אתה צריך להחליט לאיזה אירוע ללכת. האירוע של ה-50 שח קצת יותר מעניין, לאיזה אירוע תלך? חמישים, 500, מחלוקת אחרונים. מה? איך? יותר מעניין זה 50. מה? 5 יותר מרגישים. פחות נפגעים. יפה מאוד. שכל 50, 500 רגש. מה פירוש? טוב. המציאות היא כזו, שבני אדם צריך לדעת, רוב האנשים, רוב רובם של האנשים, היו אומרים את התשובה שהם הולכים לאירוע של 500. עכשיו, למה זה לא רציונלי? למה זה לא תחלטה לא רציונלית, לא שכלית? כי גם היית, הלכת לאירוע, גם הפסדת 550 שח, וגם הלכת לאירוע, פחות מעניין. זה פעולה הגיונית? אין שום היגיון בפעולה הזאת. אבל בני האדם לא מוכנים לוותר. יש לי פה כרטיס של 500 שח. מה, אני לא יהיה באירוע של 500 שח? זה המציאות. בני האדם, היכולת קבלת החלטות שלהם נמוכה יותר ממה שחשבנו. זה דוגמה אחת, ויש הרבה מאוד דוגמאות. אני אולי אתן עוד דוגמה, רק כדי לסבר את האוזן. למשל, האם נכון לעשות ניתוח לחולי אנוש עם 70% סיכוי להישרדות? בדרך כלל התשובה היא, כן. עכשיו, שואלים את אותה קבוצה השאלה הבאה. האם נכון לעשות ניתוח לחולי אנוש סיכוי 30% למות? מה התשובה שלהם בדרך כלל פה? התשובה היא לא. אתם הבחנתם פה בתרגיל? מה? הרבנים פה עושים פלפול, מתעמקים, למה התכוון וזה. ובכן, כששאלו אותם על 70% הישרדות, מה הם אמרו? כן. 30% מוות? לא. למה? זה אותו דבר, 70% הישרדות שווה 30% מוות. אז למה פה אתה אומר כן ופה אתה אומר לא? כי הרגש פועל חזק כשהוא שומע את המילה, מה? 30% מוות? אז הוא מדמיין כרגע מוות? לא, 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 לא. כי האדם מכריע הכרעות רגשיות. אם היינו שואלים את הקומפיוטר, את המחשב, מה הוא היה עונה לנו? אותה תשובה, נכון? למה בני אדם עונים אחרת? כי בני אדם יש להם משהו שאין למחשב. יש להם רגש. יש דורשים מזה לשבח ויש דורשים מזה לגנאי. לא ניכנס כרגע. אבל צריך לדעת את העובדה מה זה רגש באדם. אני אומר לכם, אני מתעסק הרבה מאוד בהדרכה, ואני מגלה תופעה מדהימה. בני אדם חיים בעולמות מדומיינים לגמרי. הוא חושב שכשהוא יבוא לדבר עם מישהו, הוא יגיד את כל הטיעונים השכליים, בצורה מסודרת, אחת לאחת, לוגית, סיסטמטית, או אז האדם שניצב מנגד, יגיד, תשמע, אתה צודק, נכון? זה לא נכון במציאות.
בני אדם לא מקבלים החלטות לפי שכל, תשכחו מזה. ראיתם פעם שני אנשים רבים, ופתאום אחד מהם באמצע מריבה קם ואומר, איש, אתה יודע מה? אתה צודק! אני טעיתי! נכון, לנוכח העובדות שפרסת בפניי, אכן אתה צודק! ראיתם פעם מקרה כזה? לא תראו, לא תראו. אני זוכר את עצמי בגיל 14, הלכתי לבית המשפט המחוזי בתל אביב, נכנסתי לראות משפט, ונדמתי, היה שם איזה מישהו ששדד אישה מבוגרת, הוא בא עם המשפחה שלו, והאישה המבוגרת באה עם המשפחה שלה. היא נפצעה, הייתה בבית חולים, ובאו לתבוע וכו'. ואני גיליתי תופעה מדהימה. חשבתי לעצמי כצעיר, איך יכול להיות כזה דבר? אני רואה שהמשפחה של הפושע מצדיקים את מי? את הפושע. המשפחה של זאת שנפגעה, האישה המבוגרת שנפגעה, מצדיקים את האישה המבוגרת. ואני שואל את עצמי בכזה תמימות נאורית חסרת היגיון. אני שואל את עצמי בכזה נאיביות. רגע, רגע, מה זה? צריך לדעת מה האמת. למה לא קורה למשל שהאשתו של העבריין תבוא ותגיד לבעלה, תשמע, בעלי היקר, לנוכח ההתנהגות שלך, אתה עברת על סעיף 246 בחוק הפלילי, ואתה צריך להיות אחר סורג ובריח, ואני אדאג לזה שהחוק ימוצא על פי דין. ראיתם פעם מקרה כזה? לא, היא לא נורמלית. ראיתם פעם אישה, ראיתם פעם מישהו שמגן, שלא מגן על שאר בשרו? זה צריך להיות חריג. אבל ההיגיון הוא אותו היגיון. למה כשיש נזילה בתקרה, אנחנו תמיד מאשימים את זה שלמעלה, וכשאנחנו למעלה, אז אנחנו לא מסכימים עם זה שלמטה. מה זה, אנחנו, מה קורה לנו? כי בני האדם הם קובץ של רגשות, נבח, ומללים, שחייבים לשלוט ברגשות שלהם כל רגע וכל שבריר שנייה. אז מה עושים? קודם כל, להכיר את המציאות זה עוזר לנו איך לנתח ולהתמודד. וכשאנחנו מדברים בחינוך, צריך לדעת, כל הגדלות של ההורים זה ביכולת שלהם להבין את עולם הרגשות של הילד. אחת הטכניקות שאני תמיד משתמש בהן, זה הטכניקה הזו. אני אומר לעצמי, המצב של הילד כרגע, נניח הוא משתולל, הוא כעסן, הוא עצבני, או מה שלא תרצו, אני אומר לעצמי, הוא כרגע נמצא במצב סבירה של חוסר איזון ביוכימי. נשמע לכם אולי בומבסטי, אבל זה פשוט ביותר. הרי בעצם ההתנהגות של בני אדם במידה רבה, היא מושפעת ממצב של חוסר איזון כימי ברור במוח. למשל, אתם רואים ילד שאוכל סוכרים. מה קורה לו אחרי זה? הוא קפיץ, הוא עצבני, נכון? תגידו אתם, מה הוא השם? לא קורה לנו שאנחנו אוכלים סוכרים ואחרי זה גם אנחנו עצבנים? מה קרה? יש פה השפעה של הסוכר. זאת אומרת, נכון שיש בחירה ויש תביעה וצריך חינוך וצריך וצריך, אבל מבחינתנו כהסתכלות, לסגור את הדלת אם רק אפשר, מבחינתנו כהסתכלות, אם אני מסתכל עליו, הוא לא ישן בלילה, לכן הוא עצבני ביום. אם הוא היה ישן בלילה, הוא היה פחות עצבני ביום. אז למה אני כועס עליו? גם לי קורה שכשאני לא ישן בלילה, אז אני יותר עצבני. אז מה אני בא אליו בתביעות? זה פשוט מצב כימי במוח של הילד. חוסר איזון. אני יודע שזה מפתיע לשמוע את הדברים, אבל אני אומר, מי שבאמת מפנים את העומק של העניין הזה, זה יכול לחולל אצלו מהפכה שלמה בהתייחסות אל הילד. מהפכה שלמה. אנחנו פתאום מתייחסים אל הילד כצמח. אתה משקע אותו, הוא צומח. לא משקע אותו, אז מה אתה צועק עליו שהוא לא צומח? הוא צריך אור, לא קיבל אור, אז הוא נובל. אז מה אתה רוצה ממנו? ילד שלא מקבל חום, ואבא, בכיתה, בחדר, בבית, הילדים, השכנים, פה, שם, הוא ככה מתנהג, חוסר ביטחון, הוא מופנם, או שהוא עצבני, או שהוא לא רגוע. אז מה אני כועס עליו? מה יש לי לכעוס עליו? לו אני הייתי במקומו. לו אני הייתי במקומו, עם אותם תנאים, לא הייתי מתנהג אחרת, הייתי בדיוק כמו. אז הכל זה שאלה ביוכימית. זוהי נקודת מפתח שהיא יותר מנטלית מאשר חינוכית. היא עוזרת לנו להבין מבחינת עולם הרגשות ועולם הצרכים והדחפים,
איפה נמצא הילד? אבא, ונמשיך. ובכן, הגענו למסקנה, אומרים החוקרים, ש-80% מההחלטות שלנו הן החלטות רגשיות. זה של אנשים מבוגרים, ואגב שתדעו, זה רק מחמת כבוד הציבור, אני כותב פה 80. המציאות היא זה 95%. פה יושבים ציבור שלנו, אז אני יכול לומר לכם את זה. פעם אמרתי 95%, יצאו כמה אנשים, אמרו המרצה הזה הוא חסר לו משהו. לא רציתי להגיד שזה בעצם הביטוי המובהק, זה מוכיח שהם פועלים על פי רגש. אבל צריך לדעת שאם למבוגר הרוב הגמור שלו אצל המבוגר זה רגש, אצל הילד זה כמעט הרוב המוחלט אצלו זה רגש. מה? אצל הילד. זה קודם כל תברכי, תודי להשם שיש לך ילד שהוא שמורת טבע. כן, אבל מה אני יכולה לעשות במקום כזה? כאילו, אני חושבתי לעצמם, אני יכולה להגיד לו, אם לא נגיד, כאילו, אני יכולה להגיד לך את הכביש הזה, ולידו אחותי, אני לא יכולה להגיד לך, כאילו, אני אוהבת. הוא דיבר על אחיו? כן. משהו לא הבנתי. הוא אמר את האמת שמה, שאחיו? זה שהוא כותב. כן, והוא אמר שהוא השם, שאחיו השם. שהוא ראה שהוא יתחיל, קודם כל את צריכה לשבח מידת הצדק שלו. זה חשוב מאוד מידת הצדק. הוא רודף אמת, תשבחי את זה, אנחנו נראה את זה בהמשך. מידת האמת גדולה ממידת הרגש. לא צריך ללכת לתנועת המוסר כדי להבין את זה. נכון, העולם של רגשות, אומרים פה יפה, גם יכול להיות שלפני כן, הוא עשה איתו חשבון, סגר איתו חשבון בגלל מצב רגשי כזה או אחר, מה אנחנו יודעים. אבל זה נכון שאנחנו צריכים לראות נקודה חיובית ואותה לשבח. זה אומר רבי ירוחם ממיר, כותב את זה בארוכה, הרב וולבה, חוזר הזה בצורה סיסטמטית קבועה, הרב דסלר, הדברים הללו הם דברים יסודיים, אנחנו צריכים לשבח ולראות את המעלות במצבים מסוימים, ומתוך זה להניף את האדם. לא לבוא ולהגיד לו, כך מתנהג ילד יהודי, איך אתה מעז ככה לבגוד באחיך? מה זאת אומרת? אז הוא יבין שאפשר לעשות מניפולציות, שאפשר לעגל פינות, שאפשר קצת לרמות, כי אצל האחים מרמים. לא, יש לו מידת האמת. מידת האמת זו מידה גדולה עד מאוד. עכשיו, נכון, נכון, שיש מצבים שהוא יגדל יותר, או שהוא יבין יותר, אפשר להגיד לו שיש מצבים שמוטב שתהיה קצת יותר חצוי, או לפחות תגיד שאתה לא ממש יודע להכיר את כל המציאות, או קצת יותר להסתכל גם על הצד השני למטבע, מה קרה, מה לא קרה, תבדוק וכו'. אבל לא להגיד לו, זה לא נכון. לא לתקוף אותו, כי את צריכה להיות גאה בילד הזה בסוף הדבר. אלא אם כן היה לו חשבונות, לסגור חשבונות, אני לא יודע. טוב, זה גם טיעון רגשי. לא היה לו שום חשבונות, כי את לא יודעת מה היה קודם. איפה את יודעת מה היה קודם? מה פירוש? הוא היה סגור כל היום בבית? מה? הוא לא ראה את אחיו? מה? אז זה לא, יכול להיות שהיה גם קודם. טוב, את העיקרון הבסיסי למדנו. ובכן, אתם מכירים את הייצור הזה? מישהו מזהה אותו? זה פרופסור אלברט איינשטיין במצב צבירה מסוים. וזה פרופסור אלברט איינשטיין במצב צבירה אחר. עכשיו תגידו מה קרה. אלברט איינשטיין לכל הדעות היה חכם. גדול המדענים, אחרי ניוטון, הוא היום מוגדר, שמו את המוח שלו בתמיסה, שומרים אותה, כן? שומרים אותה, מדי פעם עושים לה כל מיני מבחנים, מה יש במוח הזה שהצליח להביא נוסחה מדהימה, שעשתה קשר בין עולם האנרגיה לעולם המסה, לעולם החומר, שעל בסיסה פיתחו פצצת האטום, שגרגיר קטן יכול לפוצץ את הירושימה ונגסקי. מה קרה פה? מה יש בנוסחה הזאת? מאיפה הגאונות המדהימה הזאת שהצליח להגיד E שווה ל-MC בריבוע? מאיפה הוא הגיע לזה? איזו חוכמה עצומה. והוא היה תיאורטיקן של המדע. לכל הדעות היה חכם. אבל מי שקורא את הביוגרפיה של איינשטיין, הוא למד שלא כל כך מדובר באדם בעל מוסר גבוה.
ומחמת כבוד הציבור, אני לא אפרט כאן מה ההיסטוריה שלו, אבל זה קשור בכל מה שקשור לנאמנות וכיוצא בזה, והדברים מפורסמים בכתבים וידועים. הוא לא בדיוק היה האדם הכי מוסרי, הוא לא בדיוק היה גם האדם הכי שכלי, כי הוא התנהג בצורה מאוד רגשית הרבה פעמים, ובעצם הוא כל קטנותו היה טיפוס שלא הסתדר עם המורים, בגלל כל מיני התפרצויות רגשיות כאלה או אחרות. זה היה אלברט איינשטיין. וגם הוא סוף ימיו, הוא בילה את סוף ימיו במשך כ-10 שנים ויותר, במאבק פנימי, במאבק עצום, גדול, נגד תורת הקוונטים, בניסיון שהוא לא הצליח בו, וככה הוא נמק ומת. והוא ראה, והוא ידע בהיגיון, הוא מבין שזה לא פשוט, וזה לא נכון המהלך שלו, רק הוא נטש, הוא אמר שזה, הוא החליט שהוא נאבק בשירית כוחותיו נגד התיאוריה שמבחינתו הגיונית, הייתה יותר הגיונית. למה? כי עולם הרגשות שלו אמר, האלוקים לא יכול לשחק בקוביה. הקוונטים מסותרים את ההיגיון, לכאורה, סותקים את ההיגיון הרגשי שלו. למרות שהם היו תקפים והוכחו, והבדיקות הראו את זה אחת לאחת. הוא נאבק ונאבק ונאבק, והוא נפטר כשיש לו את העת ביד, והנייר מולו, שהוא מנסה לסתור את התיאוריה במשך יותר מ-10 שנים, נאבק כדי להצדיק את עולם הרגשות שלו. אז אנחנו מדברים באדם חכם, שימו לב. אני לא מזכיר לכם פה את סטלין ואחרים, שהם היו אנשים שחכמים לכל הדעות, אבל ההתנהגות שלהם הייתה התנהגות רגשית בצורה שלא תתואר. רגע, מה אני הולך רחוק? אתם זוכרים את החשבראש? תחשבו. הרי כולו היה פקד של אמוציות. ונקל עם על המלך טוב ועם כך וכל הזמן למשוך אותו וכאן טיק טק תפסת מה אתה, הכל שם הרגשות, הכל שם הרגשות, ברצונו הורג, ברצונו מחיה, ברצונו כך, הכל רגשות. ולמה הלכתי כל כך רחוק? יש מישהו שהיום ראש ממשלה לשעבר, שגם הוא החליט על פי רגשות, והסורים מתועדים וידועים, מלחמות פורצות על פי רגשות, מאבקים בינלאומיים פורצים על פי רגשות, ומסתיימים הרבה פעמים גם על פי רגשות. לא תחשבו שמסתיימים על פי שכל. שגרמניה הנאצית נכנעה, היא לא נכנעה על פי השכל, בגלל סבך של רגשות, כדי שהפגיעה לא תהיה עוד יותר גדולה מבחינה רגשית, כדי שהרייך לא יתמוטט באופן טוטלי. אבל נניח לזה כרגע. אומר דל קרנגי, כשאנחנו עוסקים בבני אדם, כדאי שנזכור שאיננו עוסקים ביצורים הגיוניים. אנחנו עסקים ביצורים רק שניים, שופי דעות קדומות, ומונעים בגאוותם. מה זה מונע בגאוותו אם לא רגש? מה זה גאווה אם לא רגש? מה זה גאווה? גאווה זה אבי אבות הרגשות. הביטוי של הגאווה זה איפה אני, איך אני ארגיש? מה אומרים עליי? לא שום, לא עושים מה שאמרתי. מדהים. ושימו לב, זה אנשים מבוגרים. וכשמדובר בילדים, לא פשוט. אצל הילדים הרגשות הם מפעפעים הרבה יותר. הזיזות והזיגזוג הרגשי הוא הרבה יותר חזק. נמשיך. אומר רבי ישראל סלנטר, מעט מן השכל תובע בים של רצונות או תשוקות. זהו האדם. מעט מן השכל תובע בים של רצונות ותשוקות. האדם הוא בעצם ייצור רווי תשוקות ורצונות, רווי רגשות. ננסה כרגע למנף את הדברים ולהיכנס לפרק לצרכים של הילד. מה אתה רוצה, ילד חמוד? מה אתה מבקש? מה אני מבקש? אז אני מבקש שיאהבו אותי. אני רוצה להרגיש שיש לי מקום, לא מקום פיזי. אני ממוקם בצורה שיש לי, שאני שייך, שאני לא איזה גלגל חמישי, כן? אני רוצה משמעת. זה נראה לכם מוזר, נכון? לכאורה היינו אומרים שילד לא רוצה משמעת. מה פתאום ילד? ילד לא רוצה משמעת. אסור? אז הוא בורח מאסור. רבותיי, צריך לדעת, אומרים הפסיכולוגים, הילד צועק מבפנים, תגיד לי אסור. אל תגיד לי הכל מותר. אז זה מקונן דרייקוס. החוקרים מקוננים על זה שבחברה המודרנית המערבית
אין קווי מותר, אין קווי אסור, העולם פרוץ, הנפש של הילד מתמוססת כמו תמונה בלי מסגרת. ברגע שאין לה את הגבול, היא מתמוססת. הוא לא יכול בלי זה. אנחנו מדברים על גיל העשרה של הילד, הוא רוצה גבולות, גם בגיל העשרה. אדם בלי גבולות, האמת היא שבסופו של דבר, כשאדם הוא מבוגר, הוא כבר מגיע להכרה שכלית שצריך להיות גבולות. אבל ההכרה הרגשית הזאת, הילד לא מסוגל. אני זוכר את הילד הקטן שלי, הוא כבר התחתן ברוך השם, כן. אבל שהוא היה ילד קטן, אז הוא עמד מלפתן הדלת, ורגל אחד הוא הוציא החוצה, ורגל אחת הייתה בחוץ, ורגל אחת הייתה בפנים, והוא ככה נשען על המשקוף של הדלת, ואני הסתכלתי פה בצד, הוא לא מהצד, הוא לא הבחין שאני רואה אותו, ואני פתאום בבת אחת הבנתי מה מתחולל בנפשו, אני חושב שהבנתי. הוא בעצם אומר, רגע, מה, לא יכול להיות? מה, אני יכול לצאת? אין גבולות? מה פירוש? מה קורה פה? איפה הגבולות? הוא רוצה גבולות. רב חובל על ספינה, הוא מחויב לגבולות המתאר ולקווי התיחום שהוא הגדיר לעצמו, מוגדר לעצמו, ולנתיב שהוא סרטט, שמסורטט לו, זה לא מגביל אותו, מוכרח בגבולות האלה. אם הוא לא יהיה לו מגבולות, ספינה טועה, הספינה תטעה, היא לא תגיע לחוף מבטחים. האדם כדי להצליח, הוא מבין באופן מודע ותת מודע, הוא מרגיש שאני צריך גבולות. אם ההורים לא אומרים לי אסור, משהו פה לא בסדר. משהו פה לא נורמלי. משהו פה לא הגיוני. ואנחנו נראה בהמשך על אדוניה ואחרים, מה שהכתובים אומרים עליהם, שלא ישרו אביו וכו'. אדוניה בן חגית ואחרים. הוא אומר מה? הילד אומר, אבא, לא עשיתי טוב, תן לי עונש. אל תוותר לי. זה נשמע מוזר. אבל זה מה שקורה בנפש הילד. ילד שמרגיש שהוא לא מקבל עונש, זה התהליך הרסני ביותר שלו. כי הוא מבין פתאום בתת מודע, הוא אומר, המערכת פה היא לא מסודרת. העולם פה לא מסודר. אין פה כללים. והכללים הם לא משהו חזק כזה כל כך. הנה, ההורים לא מתרגשים. המורה לא מתרגש. אף אחד לא מתרגש. אז עשיתי. יש לזה מחיר, צריך לדעת איך לעשות את זה. אבל הילד צריך לדעת, הוא צועק למשמעת. תגיד לי אסור. אל תגיד לי שהכל מותר. אין דבר כזה הכל מותר. החברה המודרנית, בגלל הכל מותר, קרסה לחלוטין. היום יש ניסיון לחזור קצת אחורה, ניסיון סרק, אבל בגדול, אין, אבא אומר, שמה, אני נסעתי פעם עם מישהו, עם המשפחה, נסעתי עם מישהו לאיזה סמינר, אז לקחתי אותו טרמפ, הוא ואשתו. הגענו לסמינר, הוא אומר לי, תשמע, אני חייב להגיד לך, אני כל כך התרגשתי, הוא שואל אותו מה? הוא אומר, אתה דיברת, והילדים שלך שמעו אותך. אני מדבר, הילדים שלי לא שומעים אותי בכלל. איך זה יכול להיות? מה? הם שמעו אותך. שימו לב מה מדובר. אתה מדבר עם ילד, הוא שומע אותך. והוא לא מצליח לדבר עם הילד. לא שומע אותו. הוא פתאום התפעל מהדבר הקטן והפשוט הזה. הרגנו את נפש הילד, בחברה המערבית הרגו את נפש הילד, כי נטרלו אותו מהמשמעת. נטרלו אותו מהמסגרת. אמרו לו, אתה לא מחויב. אתה חופשי. צריך לדעת שעל פי היהדות יש המונח חופש הוא ההפך הגמור מהמונח חירות. חופש זה לעשות מה שאתה רוצה, חירות זה לעשות מה שאתה צריך לעשות. חג הפסח הוא לא חג החופש, חג החירות. למה? בהוציאי את העם הזה לעובדה את אלוקים תחת הער הזה. יש תכלית. אנחנו לא יוצאים לטיול לחופש, אנחנו יוצאים לחירות, לקבל משמעת, לקבל כללי מותר וכללי אסור. וזהו החירות האמיתית של האדם. אדם שאין לו כללי משמעת יצוקים, הוא אולי חופשי, אבל הוא לא בן חורין. אם ניקח אדם, ניקח את הרב חובל שדיברנו עליו. אם נניח הרב חובל יזרוק את המצפן, יזרוק את המפה, וככה ישות עם הספינה. האם הוא חופשי? תשובה, כן, הוא חופשי, הוא עושה מה שהוא רוצה. האם הוא בן חורין? תשובה, לא, הוא לא בן חורין כי הוא לא עושה מה שצריך.
זאת אומרת שהחופש בחברה המודרנית היא הביטוי ההפוך ביותר למה שאנחנו קוראים חירות. וזהו ההרס הטוטלי של נפש הילד. לכן אצלנו יש חינוך. בעולם חופשי מושג בחינוך נעקר ממשמעותו. מה פתאום משך לחנך במקום שהכל חופש? הוא עושה מה שהוא רוצה, מה משך פה לחנך? שתבינו בעומק של העניין, כל הנושא הזה של הרפורמה, הרי יש פה תהליכים של רפורמות, של שינויים והכל, הוא שומט מן הקרקע, שומט את הקרקע מתחת לאידיאולוגיה. למה? כי מה אומר הרפורמיסט? הוא אומר, מה שאבא שלי אומר, אני עושה רפורמה. יבוא הילד של הרפורמיסט, הוא אומר, מה שאבא שלי עושה רפורמה, אני עושה רפורמה ברפורמה. ואבא לא יכול להגיד שום דבר. כי אבא הצדיק את הרפורמה. מי שמבין לעומק של העניין. אותו תהליך שעבר על האבא, בשם אותו תהליך עובר על הנכד, עובר על הבן. אז הבן אומר, אני בעצם גם יכול לעשות שינויים, כי אתה גם עשית שינויים. אם אצלך ערכי המוסר הם לא קבועים קוסיסטנטיים, הם לא קבועים, גם אצלי הם לא קבועים. אז מה אתה דורש ממני, מה שאתה לא דורש מעצמך? אבל בעולם תורני, קדוש, כמו שאנחנו בחסדי השם יתברך חיים בו, אז אצלנו אנחנו יודעים, הכללים הם לא שלי, הם של השם יתברך. והקשר הוא לא אני ואתה, אלא יש פה משולש, יש פה כוח עליון, ניצב מעלינו, כוח טרנסדנטי, חוץ פרסונלי, חוץ אישי, שכולנו אני ואתה מחויבים לו, אני באבא כאבא ואתה כבן, אני כמלמד ואתה כתלמיד, כולנו שווים ואין גבות לפני המקום, וכולנו מחויבים באותו דבר. אז העולם נראה אחרת, העולם נראה מסודר. ושתדעו בעומק של העניין, אנשים משנים את עברם בגלל שמכירים בעובדה שבמציאות החברתית, החוץ דתית, כן? המציאות היא חסרת סדר. בלגן מאורגן. כלום. כאוס אחד כללי. מה שאחד מתיר, השני אוסר, ומה שמותר הופכים לאסור, מה שאסור הופכים למותר, בדרך כלל זה מה שאסור הופכים למותר, כן? והעולם כל הזמן, המוסר משתנה, מתחלף, וכל מיני אנשים יוצאים מכל מיני מקומות, והתנהגויות כאלה או אחרות, העולם מתבדר, מתקלקל, מתחלן, הנפש של האדם הנורמלי לא יכולה לשאת את זה, ולכן היא מחפשת סדר. לא ייתכן שהיקום מסודר להפליא, ובני האדם מסודרים כל כך לא להפליא. אז הילד רוצה משמעת. הילד רוצה גבולות. ילד צועק, תגיד לי שאסור, תגיד לי מה מותר, אבל אל תבזה אותי, ואנחנו עוד נשמע את זה, נדבר על זה. אל תזלזל בי, רק תגיד לי איפה מותר, איפה אסור. וברשותכם אני כרגע מייצג את הילד כאמור, ואני מבקש שתדעו כהורים, אני כילד, אומר, תגידו לי, אני מתחנן, אל תוותר לי, אני אלחץ אותך לוותר לי, אל תוותר לי. אני אנסה לעגל פינות, אתה אל תגרר אחריי. מה? אני בוכה שאל זה, אל תשמע לבחיות שלי. כי בפנים בפנים אני יודע, איך כתוב שם, קופים אותה עד שיומה רוצה אני. אתם מכירים את זה, מה זה קופים אותה עד שיומה רוצה אני? אם קופים אותה, אז איך הוא אומר רוצה אני? רוצה אני זה בגלל שקופים אותו. אלא בפשט בעומק הוא רוצה את זה. הוא צועק לזה. זה הנפש של הילד. רק אנחנו צריכים לעשות את זה באמנות, והצורה איך לעשות את זה, אנחנו נלמד גם בשיעורים הבאים, בכל מיני טכניקות מאוד מאוד מקוריות, איך להשתמש בזה. אבל מה שאני מבקש כרגע בדיון, לפחות להבין אותי כילד לצורך הדיון, כן, אני אומר, אני רוצה גבולות, כן, ואל תאמין לי שאני אומר לך שאני לא רוצה. ואתה יודע את האמת, אני לא רוצה. ואל תאמין לי, ככה זה עובד. הילד לא יכול לסבול שאין גבולות. הראיה, הרי יש כל מיני התנהגויות שלו, כשהוא רואה משהו לא מוסרי אצל האחר, אז הוא מיד נבעת, נכון? כשהוא רואה משהו לא בסדר אצל השני, הוא נבעת. כן? הרי אותו, מה שהוא עושה הוא לא מתרגש. רק שאצל השני הוא לא יכול לסבול את זה. כן? זה גם מצוי קצת אצל מבוגר, אבל אצל הילד זה נורא עוצמתי פתאום, ככה זה בא, בתזזיות כזאת. הילד רוצה עקביות. אל תזגזג. אל תזגזג, תהיה עקרוני עם עקביות. תהיה עקבי, אל תגיד לי יום אחד מותר ויום אחד אסור. אל תגיד לי כאלה דברים. ובעולם כמו שלנו זה הרבה הרבה יותר קל, משום שאנחנו באים עם קודקס רעיוני מסודר,
מאורגן להפליא. הכל מסודר בשלשות, מחלקות, כיתות, הכל מאורגן להפליא. ואת זה אנחנו מנחילים לנוער. אז הוא רוצה עקביות. עקביות בתגובה, עקביות בתגובה שלך גם לסובבים. אני לא רוצה כילד שאתה תגיב אליי אחרת מאשר אתה מגיב לילד אחר על אותו אירוע. אני לא רוצה שאתה כאבא תעניש אותי יותר על פעולה מסוימת ותתעלם מהעונש של ילד אחר. ואם מוצדק לעשות את זה לפעמים בסיטואציות מסוימות, זה לפעמים מוצדק, אז תגיד לי גם את הנימוק. אל תגיד לי ככה אני רוצה, אל תגיד לי ככה באוויר, אני לא אוהב את הדברים האלה, אני רוצה לראות סדר, אני רוצה לראות היגיון, אני רוצה לראות תמונה עם מסגרת, אני לא יכול לראות פה בלגן. עכשיו אני רוצה גם הישגיות, אני רוצה להשיג דברים, אני רוצה, יש לי כל מיני אינטרסים, אני מלא אינטרסים. אני מלא אינטרסים, כל הזמן אני עם אינטרסים, אני קופץ עם אינטרסים, אני רוצה, רוצה ורוצה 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 ורוצה. ויש לי צרכים והישגיות. עכשיו עוד דבר חשוב, תדע לך שמה שמניע אותי אבא, זה חוויה. תן לי חוויה, קנית אותי. אם תצליח לתת לי חוויה ריגושית, או איך קנית אותי, אני נהנה מהחוויות. בכלל אצלי, פילוסופיות לא מדברות. מה שעובד עליי, זה עולם הרגש והחוויות. תן לי חוויות. אם אתה מספר לי סיפור בצורה חווייתית, או אז אני מתחבר אליך. אם אתה מדבר איתי על איזה שהם פלפולים, כל מיני דברים שהם לא חווייתיים, לא ציוריים, אני לא רואה את הנפשות הפועלות, אני לא מתחבר אליך. אני רוצה חוויות. אם אתה מתרגש, אני רוצה להתרגש גם כן. אני רוצה להרגיש, אני רוצה לחוות, אני רוצה את החוויה. חוויה, חוויה, חוויה. איך? אני רוצה להשיג, יש לי מלא אינטרסים, אני רוצה להשיג את כל האינטרסים שלי. אם אני רוצה סוכריה, אני לא רוצה שתגיד לי לא. אני רוצה הישגיות. איך זה סותר את איך זה אומר לגבי הגבולות והמשמעת? מה זה ילד? ילד הוא לא ייצור אנליטי. אתם צריכים להבין, זה בדיוק השאלה שלך, היא שאלה במקום. ילד הוא לא ייצור רציונלי, הוא יכול להתנהג בצורה הפוכה בכמה מקומות, זה לא הבעיה. קודם כל אתה צריך להכיר אותו, שנייה, אבל אתה צריך להבין, אתה חושב, רגע, הלו ילד, איך אתה רוצה הישגיות כשאתה רוצה גבולות? איך אתה רוצה אינטרסים כשאתה רוצה גבולות? איך זה מסתדר אצלך? ילד אומר, אני לא מבין את השאלה, זה פילוסופי מדי בשבילי. ככה אני. צריך להבין, אסור לנו להסתכל על הילד בגובה העיניים, הוא אדם אחר. אגב, שתדעו שגם מבוגרים מתנהגים בצורה כזאת. אם הייתם יודעים איך בני אדם מתנהגים, יש לי הרבה מאוד דוגמאות להראות את זה, זה דברים משונים עד מאוד. בני אדם יכולים להגיד טיעונים הפוכים בנשימה אחת, רק כדי להצדיק את עצמם. יש איזו ספרות ענפה, אבל לא ניכנס לזה כרגע, בפסיכולוגיה זה מתואר בצורה מדהימה, בעיקר ברמות המוסר. למשל, הוא יכול להיות אחד שהוא ירדוף בעוצמה אדירה, הוא ירדוף אחרי העיקרון של כבוד האדם וחירותו. כבוד האדם. אבל שאשתו בהיריון, והוא צריך, בהיריון לא מתוכנן, והוא רוצה לעשות הפלה, אז הוא ישכח את הכבוד האדם וחירותו, ואז הוא יגיד, הילד הזה בבטן הוא לא ילד, זה ריקון תוחלת ההיריון. ואז הוא יתיר לעצמו הפלות. ועל כגון זה יש אלפים ורבבות דוגמאות. למה? כי הוא מתחפים, ברצונו מטה לי כאן, ברצונו מטה לשם, ותמיד הוא יכול לתת מה שנקרא בפסיכולוגיה, אומר פרויד, רציונליזציה. מה זה רציונליזציה? סוג של הצדקה. הוא נותן טיעון מצדיק לפעולות שלו. אבא למשל שמכה את הבן שלו בחמת כעס, בשגיאותו ואפסותו וחוסר צלילות דעתו, אז האבא כששואלים אותו אחר כך, היי, הלו, למה עשית את זה? שואלים אותו מיידית. אז מה אומר? מה פירוש? מגיע לו, הילד התנהג לו טוב, הילד רביץ לאחות הגדולה הקטנה, ומגיע לו שהוא קבל בשיניים, ואני כעסתי עליו. דברו איתו אחרי שעה. אדוני היקר, האם אתה מצדיק את מה שעשית? יבוא אבא ויגיד, אתה יודע מה, אתה צודק, טעיתי. אני התעצבנתי שלא במקום, הייתי צריך לדבר בצורה אחרת, אסור לי לקרוא לו טמבל משוגע לא נורמלי, הייתי צריך לדבר אחרת. פתאום הוא אוסף את עצמו מחדש ומדבר אחרת. למה? כי גם אנחנו נמצאים במצב של חוסר שיקול דעת בהתנהגות שלנו. אז למה אנחנו מצפים מילד שיהיה בעל שיקול דעת כשאנחנו עצמנו מניפולטיביים ולאורך כל הדרך אנחנו מזגזגים? הרי כמו שלנו יש ילד, אנחנו נחשבים ילדים למישהו יותר גבוה מאיתנו.
וכשהוא מסתכל עלינו מלמעלה, כאילו אני מדבר בה בצורה מושלת, אז הוא גם רואה אצלנו את הדופי. והדברים ארוכים. בוא נמשיך. רגע. חוויה, הסתגלות ושליטה. טוב, אני לא רוצה להעמיק, זה רובד קצת יותר עמוק, אבל הילד בעצם הוא רוצה להסתגל לכל מיני מצבים. מה שנקרא הומוסטזיס, הוא רוצה להגיע לסוג של איזונים עם המציאויות. לכן הוא מעגל פינות, לכן הוא מסדר לעצמו כל מיני תרגילים. הוא לא יכול לחיות בפער, מה שנקרא, סליחה לביטוי, אני לא רוצה לפרט את זה, אבל זה נקרא, הוא לא יכול להיות בכל מיני מצבים של דיסוננסים ומתחים בין המציאויות, והוא רוצה להסתגל למציאויות. לכן הוא יותר קל לו להסתגל. בתוך חברה הוא יותר נמשך לפעולות החברתיות. הוא קונפורמיסט, הוא מתחבר לחברה, הוא מתנהג כמוה. והילד אצלו זה הרבה יותר חזק. אצל האדם המבוגר זה פחות חזק, הוא יכול יותר למרות. אבל הילד הוא ממש, אתם תראו אותו, אם כולם הלכו עם נעליים מזן מסוג מסוים, הוא לא יכול ללכת מנעליים אחרות. הוא ירגיש שזה, הוא לא ישם בלילה. ילדה, אם היא לא תיקח את הבגד שפתאום ראתה אצל החברה שלה, לפעמים היא נמצאת בזה... כן, היא נמצאת באיזשהו עמוק, היא נכנסת לאיזה טירוף מסוים. למה? כי הילד רוצה להסתגל למציאות. כשהוא לא מסתגל, הוא רואה בזה פגם, הוא רואה בזה חוסר הומוסטזיס, חוסר איזון. אז תשמע, אני רוצה להסתגל, אז תן לי מה שאני צריך. חוץ לזה, אני מחפש שליטה. כי אם אני לא שולט, זה אופייני גם למבוגרים. שליטה היא הדבר הבסיסי ביותר, אחד הדברים הבסיסיים ביותר באישיות של האדם. האדם שיש לו למשל סחחורת, מה קורה לו? הרי סחחורת זה לא פחות חמור מאשר, לא יותר חמור מאשר כאב שיניים. למה כשיש לאדם סחחורת הוא פחות, הוא יותר נלחץ, או שיש לו, החוסר איזון הזה משתק אותו. הוא קיומה, כי הוא איבד שליטה. האדם לא יכול להיות במצב של איבוד שליטה. לכן אנשים, אחת החוויות הקשות שלהם זה לא, זה לא הניתוח עצמו, אלא תהליך ההרדמה של הניתוח. כי הוא מעביר אותו לפוזיציה כזאת שהוא בחוסר שליטה. אני כדומן על פני האדמה. האדם לא יכול לסבול חוסר שליטה. לכן בתופעת האימורים בפסיכולוגיה, יש מה שנקרא אפקט ההסלמה, שהיא תוצאה של השליטה. אדם הולך ומאמר, והוא לא מצליח, הוא אומר, אני חייב לשלוט על המצב, והוא עוד פעם מאמר, והוא עוד פעם מאמר, והוא עוד פעם מאמר, ואז הוא מאבד הרבה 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 יותר, מה שנקרא אפקט ההסלמה או אפקט הדומינו, כן? למה? בגלל שהוא רוצה שליטה. שליטה. כן? אז הילד יש לו את זה בצורה סגולית הרבה יותר קטנה, אבל גם לילד יש רצון בשליטה על המצויות. אבא ונתבונן, אני רוצה כילד, אני רוצה להצליח, אני רוצה להרגיש חכם, אני רוצה להיות ילד מיוחד, אני רוצה להרגיש שווה, אני רוצה להיות אהוב. ואלו בעצם חמשת הדברים הבסיסיים שהילד בעצם משדר. אני רוצה להצליח, שתגידו שאני מצליח, אני רוצה להיות חכם, אני רוצה להיות ילד מיוחד, תגידו איך זה קשור להסתגלות, ההסתגלות זה להיות כמו כולם, נכון, אני כמו כולם, אבל אני מיוחד בתוך כולם. אני בכל זאת לא, אני בכל זאת דומיננטי, אני ילד מיוחד. אני מצליח להיות במשהו ייחודי בתוך הקבוצה שאני נמצא בה. כן? למשל, אם הרבי אמר לי שאני יודע לצייר ציורים, מהציור הכי טוב בכיתה, אז אני מיוחד, אני יודע לצייר ציורים מהטובים בכיתה, אז זה נותן לי מקום מיוחד, אני פתאום יודע איפה אני נמצא, אני ממקם את עצמי באיזשהו סרגל בצורה מיוחדת, משהו אצלי מיוחד, זה רצון פנימי עמוק ביותר. אני שווה. מה זה שווה? זאת אומרת, אני לא, זה ההפך מההרגשה שאני פחות שווה, נגיד, לא מתייחסים אליי בשווה, מזלזלים בי, לא, לא, לא. לא מחשיבים אותי כאחד כמו כולם, תמיד מתייחסים אליי בפחות כבוד, וזה ילדים, מפתחים דמיונות מדהימים בעניינים הללו. והרבה הורים באים אליי לייעוץ בתחומים האלה, שילדים מרגישים רגשות, והם לא יודעים איך לחלץ את הילדים מאותם רגשות. הרבה פעמים הילדים נמצאים ברגשות האלה, והם לא יודעים לבטא אותם. זה נורא נורא עוד, כשהוא לא יודע לבטא את הרגשות שלו, זה חוסר מסוים באינטליגנציה רגשית, אגב, כי אחד המאפיינים של אינטליגנציה רגשית זה היכולת לבטא תסכול רגשי. ילד לפעמים לא יודע להגיד מה קורה. מה קורה לך? לא יודע, אין לי כוח. הוא הולך לישון. והוא מסתגר בעצמו. זה מצב יותר קשה מאשר ילד שאומר, מה, לא מתייחסים לי, זרקו אותי מהמשחק, לא נותנים לי לשחק, לא צרפו אותי לקבוצה, לא נתנו לי להיות במקלה, כל מיני דברים כאלה. או בהצגה,
כל מיני דברים כאלה. זה הרבה יותר טוב כשהוא יודע לבטא את זה. הוא יודע לבטא את זה, זה כבר, הוא עשה עוד פעולה מסוימת שיכול לנסות להבין, ביתר קלות להבין את עצמו. כשהוא דוחק את זה פנימה, הוא נמצא בחסימה. לכן קשה לחדור אליו, קשה לפלס דרך ולעזור לו. הילד רוצה להיות אהוב. אני שמתי את זה פה בסוף, כאשר שתדעו שזה צריך להיות בהתחלה. האהבה זה הכוח העצום ביותר, כי הוא ההזנה הגדולה ביותר למה? לעולם השכל או הרגש? לעולם הרגש. מה, ממה אני כילד ניזון? אני ניזון מהאהבה, מהחום, כמו פרח שניזון מהאור, זה ומהמים. אני ניזון מזה, זה המאכל שלי. אם לא יהיה לי אהבה, אם אני ארגיש לרגע אחד שלא אוהבים אותי, הקיום שלי תלוש, חסר משמעות, אני גמור. אני גמור. לכן אני צריך להרגיש אהוב. כן, אני צריך להתחיל לסיים. בנושא הזה של האינטליגנציה הרגשית, בכל מה שקשור להוראה, הבנו שהכוח המרכזי אצל האדם זה הרגש, ואצל הילד זה הרבה יותר חזק, או הרבה יותר דומיננטי. לכן בתקשורת שלנו עם הילד, כאבא או כאמא, אני צריך לתת לילד את הרגשה הטובה ביותר. אתה בשבילי מדהים, אתה מיוחד, ולמלא את האוצר שלנו בפרגונים, במחמאות, באוצרות שאנחנו נלמד את זה בפעמים הבאות, בעזרת השם מפגשים הבאים, אנחנו נלמד איך אנחנו יכולים ליישם את הטכניקה המעשית הזו של לדעת איך לשבח בצורה חכמה. לא סתם להגיד לו, תשמע, נראה לי שאתה יכול להיות פה אלוף המדינה בקפיצה לגובה, וזה לא... דברים עם היגיון, כן? דברים שהם מחוברים למציאות, לנסות לתת לזה אחיזה. לא להגיד שאני חושב שאתה יש לך מוח כמו איינשטיין. זה נשמע... או שאתה יכול להיות חזוניש. זה נשמע מופקע. אז אנחנו נלמד על כל הצדדים הללו. אז אני מבקש אולי לסיים כאן. כל עיקר רצונו, אומר הרב דסלר, כל עיקר רצונו של האדם הוא להבליט את עצמו. וכל אחד ואחד מוצא בעצמו איזו הצטיינות שאיננה נמצאת בזולתו, ובזה מרגיש את פרטיותו ששונה מאחרים. אתם תראו, אם אחד מהילדים בבית יש לו הרבה מאוד חולשות, אבל יש לו יתרון מסוים. ואם אתה מתמקד ביתרון, ואתה משבח את זה, ואתה מעלל ומשבח את היתרון הזה, אתה תראה איך שהילד הזה פורח ומשגשג. אז זה אומר רבי רוחם ממיר, שזה המנוף להניע את המידות של האדם. זה המנוף לתת לאדם את תחושת הביטחון. אני רוצה אולי לקרוא לכם בבקשה, לסיום, לסיום החלק הזה, את מה שכותב רבי יצחק אוטנר. רבי יצחק אוטנר קיבל מכתב מתלמיד פוחז. התלמיד הזה כתב לו, רבי, אני חוטא, אני מלא בעבירות, אני לא יודע מה לעשות עם עצמי, קשה לי, אני מלא ביצרים, הרבה מאוד דברים רעים אני עושה. פירט לו את החטאים, תלמיד שעזב את הישיבה. תראו את המכתב תשובה של רבי יצחק אוטנר. ומי שיודע זאת שיטתו, כך הוא כותב לתלמיד שלו. אהובי, הנה אני לוחץ אותך אל לבבי, ולוחש באוזניך, כאילו היה מכתבך מספר לי על אודות המצוות ומעשים טובים שלך, הייתי אומר שקיבלתי ממך מכתב טוב. עכשיו שמכתבך מספר על דבר ירידות ונפילות ומכשולים, הנה אני אומר שקיבלתי ממך מכתב טוב מאוד. רוחך סוערת לקראת השאיפה להיות גדול. דווקא באותם המקומות שאינך מוצא בעצמך את הירידות הכי מרובות, דווקא באותם המקומות עומד אינך להיות כלי להצטיינות של כבוד שמיים. אתה הוא השתול בבית השם, בביטחון בניצחונך, יצחק אוטנר. תראו איזה אדם גדול, תראו איך הצליח להסתכל על אותו תלמיד פוחז ולראות את המעלות שלו. לראות איך הילד, הבחור הזה, הוא שתול בבית השם, מסתכל עליו בצורה חיובית כל כך. על השיטה הזאת ועל הטכניקה היישומית, איך עובדים עם זה, אנחנו בעזרת השם נפרט וניתן דוגמאות במפגשים הבאים. ואני אשתדל במפגשים הבאים גם לתת לכם דפים ותומצתים על החומר הנלמד.
עד כאן סיימתי את ההרצאה. אם יש פה ושם שאלות, בבקשה.